בכוי רויס דף תזיין, כתוב בברייסה, אחד הקדיש בהמה ונפל במום, והוא הלך ושחט את הבהמה הזאת מחוץ לבית המקדוש. לא משנה אם לפני שהוא פדה את הבהמה, אחרי שהוא פדה את הבהמה, חידוש עצום, הוא לא חייב על שחוטי חוץ. שחוטי חוץ זה דווקא אם אתה יכול להקריב את הקורבן למזבח, מכיוון שאי אפשר להקריב את הקורבן הזה כי יש לה מום, אז הוא לא חייב על שחוטי חוץ. רב הונא לומד את הברייסה ואומר, הוא כן חייב, אבל דווקא במקרה שיש לבהמה מום חלש, דוקין שבעין. יש לה קטרק בעין, שכבה קטנה על העין, שבאוף זה אפילו לא מום, וזה הולך לפי רבי עקיבא שאומר, אם עולו לירדו, שאם אחד עבר ושם את הבהמה הזאת על המזבח, לא צריכים להוריד, בדיעבד לא צריכים להוריד. זאת אומרת, מכיוון שיש איזו שייכות למזבח, אם עלו לא ירדו, אז הוא כן חייב על שחוטי חוץ. מה שמעניין, רש"י מביא כאן עוד פשט שבדוקין שבעין, הוא אומר שזה אפפיים של העיניים, זה לא בתוך העין, זה המכסה של העיניים. והוא אומר שהמכסה העליון זה השמיים, המכסה התחתון זה הארץ. הלבן שבעין זה אוקיינוס, זה המים שמסביב לעולם. והשחור שבעין זה נגד השמש, שזה גלגל השמש, וזה בעצם העין, זה משל לכל העולם. אם הוא הקדיש בהמה ואחר כך נפל במום, והוא אמר שבהמה אחרת תהיה תמורת הבהמה הזאת, שזה איסור דאורייתא, אבל שניהם נהיים קדושים. מה עושים עם הבהמה השנייה? אומר רב נחמן שהבהמה השנייה צריכה למות, אין מה לעשות כאן. להקריב אותה אי אפשר, מכיוון שהיא תמורת בהמה שפצולה, יש לה מום. אז היא לא יותר טובה מהבהמה הראשונה, אז אי אפשר להקריב אותה. זה בא מכוח קדושה דחויה. ולבדות אותה אי אפשר, מכיוון שבדיה רק עובד, אם יש לה בהמה קדושה, וכאן אין לה מספיק קדושה כדי לעשות לה בדיעה. מביאה הגמרא הראיה מהברייסה שכתוב בפסוק, הברייסה אומרת שכתוב בפסוק, אך את זה לא תאכלו. בעצם הפסוק מדבר על בהמות שיש להם סימן אחד מתוך שתיים, גמל, ארנבת, חזיר, אבל הגמרא דורשת שיש בהמות שיש להם את שתי הסימנים, ממלא הגירה ומאפריסי הפרסה שיש להם את שתי הסימנים, ובסוף הפסוק כתוב, תמה הוא לכם. איזה בהמה יש לה שתי סימנים ואסור לאכול אותה? אומרת הגמרא, ממלא הגירה לומדים, סולים קדשים, הסוגיה שלנו. אם נפל במום, אי אפשר לאכול אותה. ומהמילים ומהפריסי הפרסה לומדים את החמישה חטאות שחייבים שימותו. בעצם חמש חטאות לומדים מהלכה משה מסיני. ולמה צריך פסוק? שלוח משה מסיני אנחנו לומדים את מה עושים איתה. עם החטאת נותנים לה למות. מהפסוק, מכיוון שכתוב בתחילת הפסוק, לא תאכלו, לומדים שם את האיסור שזה לאו, זה לא רק איסור רגיל, וזה לאו, שמקבלים לזה מלכס. יש עוד פירוש, למה כתוב בפסוק את החמישה חטאות? לעשות הקש בין האדום לירוק, מהפסולי מקדשים לחמישה חטאות. כלומר, חמישה חטאות מתים, גם פסולי מקדשים, אם למות, אין לזה שום פתרון, כמו שרב נחמן אמר. שואלת הגמרא בעצם, הרי בבחור, תמורה של בחור, אי אפשר להקריב, ואי אפשר לבדות, מה שעושים זה מחכים עד שנופל במום, ואוכלים אותה. אז למה לא עושים אותו דבר אצלנו, בפסולי מקדשים? למה צריך שהיא תמות? אפשר לחכות, שיפול במום. אומרת הגמרא, כי בבחור זה תמורה מהבחור, וזה כמו העיקר הראשון, והבחור הראשון, אפשר לחכות למום ולאכול גם התמורה, אבל בפסולי מקדשים אי אפשר לחכות למום, צריכים לבדות, ואי אפשר לבדות, אין מה לעשות. אומרת המשנה, כמו שדיברנו, ששותפות של גוי פותרת מבחורה, אומרת המשנה שיש מושג צאן ברזל. מה זה צאן ברזל? זה בעצם אחד גוי, רק גוי יכול לתת את הכבשים שלו ליהודי לעשות בזה מסחר, והיהודי יכול לשלם לגוי אפילו אחרי 10 שנים. אז זה ברזל בשביל הגוי. כי הוא מקום יכול לקבל את הכסף שלו, הוא לא אכפת לו, גם אם הבהמות ימותו, יעבדו, הוא בסוף מקבל את הכסף שלו. לא רק שהוא מקבל את הכסף שלו, הם מתחלקים בהבלדות. אז זה צום ברזל. מכיוון שזה צום ברזל והגוי תמיד יכול ללכת ולקחת מהצון, מהבלדות של היהודי, אז הוא נחשב שותף, וזה פותר מבחורה. עד כמה דורות זה פותר? אומרת המשנה, עד 3 דורות. לפי רבי יהודה, זה עד 4 דורות. אומרת המשנה,
שאם היהודי הוסיף ואמר לגוי, שאף על פי שהוא לא יצא נגיד לגוי, הוא אומר לגוי, אתה יכול לקחת ולדות לדור, מהדור השני. אז בעצם מה שהוא עושה כאן זה שהוא הוסיף עוד דור. ואז יש פטור של בכורה עד הדור הרביעי. ורבי יהודה אומר, לא צריך שהיהודי יוסיף, זה תמיד ככה. בלי להוסיף וגם להוסיף, אבל אפילו אם היהודי יוסיף, זה עד הדור הרביעי ולא יותר. לפי רבי שמעון גמליאל, זה הולך לעולם ועד. זאת אומרת, תמיד יש פטור של בכורה, כי תמיד הגוי יכול לקחת, הוא בא ולוקח מכל הדורות. אז אם הוא לוקח מכל הדורות, אז זה לא משנה, אפילו הדור העשירי, הדור המאה, תמיד יש פטור של בכורה. שואלת הגמרא, אבל בעצם, של מי הבעלות של הכבשים האלה? הגוי, הוא היה בעל הבית, והוא נתן את זה ליהודי לעבוד, והיהודי חייב לו כסף, אבל עוד לא שילם לו. אז מי הבעל הבית כאן? מהמשנה שלנו הוא משמע, שהגוי הוא בעל הבית, מכיוון שהוא עדיין שותף. אבל מהמשנה, ובאו במציא, משמע שהישראל, היהודי, הוא הבעל הבית, מכיוון שכתוב במשנה, שיהודי אסור לעשות נכס יצא עם ברזל עם יהודי אחר. מכיוון שלא רק שהוא משלם לו את הכסף על הכבשים, אבל הוא גם מתחלק איתו עם הבלדות, שהבלדות נחשבים ריבית. רגע, אם הראשון, הבעל הבית, הוא הבעל הבית, אז בעצם הוא רק מקבל את הבלדות שמשייכים לו, אז למה זה ריבית? זה ריבית, משמע מהמשנה, מכיוון שזה לא שייך לראשון, זה שייך לשני, שעוד לא שילם את הכסף. אביי רוצה לחלק ולומר שאצלנו הגוי לקח על עצמו אחריות ואמר שאם יאנסו או שיהיה יותר זול, אני לוקח אחריות. ושמה במציאו לא לקח אחריות. לכן הוא לא שותף וזה ריבית. שואל רובה, אז למה זה צום ברזל? זה לא ברזל בכלל. הוא לוקח אחריות, הוא מפסיד הכל. ועוד דבר, שמה כתוב צום ברזל וכאן כתוב צום ברזל. אז זו אותו הלכה, מה פתאום לחלק? בדבר שלישי אומר רובה, שם במשנה היינו צריכים להגיד, כתוב שם שאפשר לעשות עסק עם גוי, היה צריך להיות כתוב שאפשר לעשות עסק עם יהודי, אם היהודי לוקח אחריות ואז הוא שותף, וזה לא נחשב ריבית, למה להגיד מקרה של גוי? יותר טוב להגיד מקרה של יהודי שאין ריבית. לכן אומר רובה, צום ברזל זה צום ברזל בשתי מקומות. תמיד הגוי לא לוקח אחריות, היהודי השני לא לוקח אחריות, אף על פי כי בבחורה, הוא נחשב שותף מכיוון שהוא יכול ללכת ולקחת את הבלדות. ברגע שהוא מכניס את הידיים שלו לתוך הדבר הזה, אז הוא נחשב שותף, וזה פותר מבחורה. שיהיה לכם שבת שלום ויום טוב ונעים.